עשר דקות להפסקה. בדש! איזה גול! גיא בדש! כך עושים את זה נכון! הפועל ירושלים אחת! מכבי פתח תקווה אפס! גיא בדש כובש בפעם השנייה! 21 משחקים, ועכשיו דין דוד רוצה גם, רוצה גם! כבר שלוש פעמים היום מקבל את התיקונים של הבר, מהי זה כוונים? חשוב מי, צוות השיפוט, עבר מתקן את השופט, זה קצת too much למשחק אחד, אבל טוב שיש בר כדי לתקן את הטעויות. בדיוק, החלטות. קרצב. ג'אבר. מנסה את הדאבל פאס, מגיע לכדור, שם אותו. אביב אברהם, פועט נימה, 1-0 נתניה. התקפה לתפארת של מכבי נתניה, ושער שמגיע לה. וזה שער, תקשיב, רואים את אייל סגל ביציע, זה שער של האיש על הקווים, לא האיש הזה על הקווים בצד שני. זה שער מענת כדור עם השוער, עם שקט נפשי, עם פריסה. הנה עכשיו ההזדמנות! סער חסון, חסר הניסיון בליגה הזו, צריך לומר. אצילי 1-0! אצילי 1-0! זה יותר קל מפנדל עבורו. אי אפשר לעצור את האיש הזה. זה השער ה-14 שלו העונה במכבי חיפה.